אנחנו נמצאים כאן היום בכ"ח בטבת במגילת תענית. היום יום טוב במגילת תענית, שהסנהדרין חזרה לשבת על מקומה. קצת לציין את זה היום, וכיום טוב זה קצת עצוב מאוד, כי אנחנו נמצאים קרוב למקום של הסנהדרין, והסנהדרין לא נמצאת במקומה. ובאמת הגמרא אומר שבטלה מגילת תענית, אין מה לחגוג. אבל כן צריך לציין את היום הזה, לא לשכוח. היום זה יום שהסנהדרין שב על מקומה. אז אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא שהסנהדרין תשוב לשבת על מקומה. הסנהדרין זה סימן, בכל אופן כללי, לעניין המשפט. לעניין משפט של צדק. בימים האלו, שעם ישראל גם מבפנים, שונאיו מבפנים, שיש מערכת המשפט שפוסקת פסקי תועבה ודברים מזעזעים, וגם לא נותנת להחליף אותה, אבל זה עוד פסקים שלהם והכל, זה מבפנים, והקדוש ברוך הוא מעורר אותנו מבחוץ על ידי משפט בינלאומי, שאומרים לנו, לא, אסור לכם לשמור על עצמכם, אתם צריכים למות, ללכת כצאן לטבח, ו... איך בכלל, איך יש לכם זכות להפציץ מקומות שיש שם זה, אז נכון, יש שבועים, בסדר, יש שבועים. עקר אתם לא תעשו כלום, אתם תתנהגו באמניות, כמו אמן, כן. אז אומניות, כן. אז זה העניין המשפט. אז אנחנו צריכים להתעורר ביום הזה, שזה יום כ"ח בטבת, להתעורר בעניין התיקון שלנו, בעניין המשפט. שאנחנו לפחות נתקן כל אחד ואחד, נתקן את עצמנו בעניין המשפט, ולהתפלל לקדוש ברוך הוא, ישיב השופטינו כבראשונה ויצינו כבתחילה. הגמרא אומרת שאין בן דוד בעד שיכלו שופטים ושוטרים רעים מישראל. אז אנחנו רוצים באמת שהגאולה השלמה תבוא גם בעניין השופטים, שעל זה אנחנו מתפללים ברכה שלמה שמתעסקים בזה. וביותר שהברכה הזאת כוללת בתוכה בקשה, ומלוך עלינו אתה השם לבדך. זה לא כתוב בשום ברכה מתוך ברכות הגאולה. ברכה אחת מדברת על זה שהמלוכה של הקדוש ברוך הוא מתבטאת כשיש משפט, כשיש משפט צדק בעולם, אבל הקדוש ברוך הוא גם שופט בצדק. בשעה שעם ישראל עומד לדין, בשעה לא במשפט ההורים, הקדוש ברוך הוא יושב בדין על עם ישראל. אנחנו צריכים משפט של צדק למעלה. אנחנו צריכים להתנהג במשפט צדק של צדק למטה. לעורר את עצמנו ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שיהיה משפט צדק בעולם בעניין עם ישראל, וגם וכמובן שיהיה משפט שהקדוש ברוך הוא ישפוט אותנו בצדק. זו התפילה העיקרית שלנו. שוכן במקום הזה לברך את עם ישראל שיהיה להם שכל לשפוט בדרך נכונה, ואת זה שיהיה לעם ישראל שכל בדרך נכונה לשפוט את האחרים, והקדוש ברוך הוא גם ישפוט אותנו בצדק. שוכן במקום זה שברך אברהם יצחק ויעקב משה אהרן עבד שלמה, ישלח רפואה שלמה לכל החיילים שנפצעו במלחמה הזאת. אנחנו אומרים רפואה שלמה לרמה חברים אשת האגדים בתוך שער ישראל, רפואת הנפש ובריאות הגוף. שוכן במקום הזה ישלח הצלחה לכל החיילים הנלחמים על משמר ארצנו, ביבשה, באוויר ובים, בכל מקום שהם. הקדוש ברוך הוא ישמור את כל החיילים מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם. וכל מהם כך שכתוב כאן, נהיה לך מתהלך בקרב מחניך לצילך ולתת אויביך לפניך, והם מחניך הקדוש. וכן ירצו, אמר אמן.